והנה הוא שוב סטיילמן מסירה גדולה והכדור הזה נכנס קאג'י ג'פן סטיילמן מבשל העיבודים האלה נוראים 19-16 יפה, כיף לראות את איבן סיינה והכדור ליוזיץ' איזה יופי של עבודה של גלדי קופן בחטיפה מרקו מטיץ' מוסר הולך טוב מאוד לקאראצ'יץ' פנימה בכל פעם, בכל פעם שרחת השרון מפליחה לעשות מעל, יש לחזור ולהוביל אפילו משהו מתקלקל. כן, חובש. אוקיי, לכן לקח הרבה...